אז ככה, בפעם שעברה דיברנו על הכוס, אתם זוכרים? אז אחרי מפגן האינטליגנציה שהפגנתם, מרגש מאוד, היכולות שלכם מרגשות. אני אשאל אתכם שאלה, מה זה? לא שומע. עט. מה? עט. זה אתה אמרת, אני מדבר אליהם, הם לא יודעים מה זה. אני אגיד, זה עט. זה עט שסיכמנו כבר, כן? ייצרו אותו, נכון? מה זה? אבל לא יודעים מה זה, תראה, אף אחד לא עונה לי. אין תשובות. אין תשובות. מה זה? רואים את זה עדיין? זה בתוך הפוקוס? בתוך הפוקוס. בתוך הפוקוס. מה זה? הלו? אמרת נכון, יד. מצוין, נכון, יד. היד הזאת נעשתה במקרה, זאת אומרת, לא עשו אותה. היא נוצרה. יש מילת קסם. אתם יודעים איך קוראים למילת קסם שעשתה את היד? זה טבע, זה משהו חי, זה מצטרף, זה נהיה. יפה מאוד. אז זה יד וזאת עט. זה עט, נכון? עט ויד. עט. למה אידיוט כמוני חושב שאם את העט הזאת מישהו ייצר, ודאי שאת היד הזאת היא זרוע רובוטית שאין שום מפעל שהצליח לייצר כזאת זרוע רובוטית? אין! הזרועות הרובוטיות במפעל עושות ככה. או, אבל אין זרוע רובוטית גמישה כזאת. למה אני מבין שאם את זה, שזה הרבה פחות מסובך מזה, מוכרחים להגיד שמישהו ייצר, בלי לדעת למה, כי הרי ההגדרות שלכם על הכוס היו נפלאות. אתם ממש דיברנו על כמה אנחנו עמוקים אז בסדר, אבל ברור שעשו את הכוס, ברור שעשו את העט, וזה לא ברור. למה? למה? לא הבנתי. סליחה, פרדון, גברת? אני אספר לך סיפור. את יודעת מי זה היה סר אייזיק ניוטון, נכון? היה מדען גדול. אז הוא בנה פעם, רואים אותי כשאני מסתובב על הכיסא ככה? כן, בסדר גמור. אני פשוט עצבני כשאני מדבר איתם. אף אחד לא עונה לי, אף אחד לא מעניין. למה גם, תראה איזה אידיוט, אתם מסתכלים עליהם בתור, אתה מבין, סטנדאפ כזה, אתה מבין? בסדר, חופשי. תקשיבי, תרגי, שנייה. תקשיבי. אז סר אייזיק ניוטון בנה מודל של גרמי השמיים, של אני לא יודע איזה מערכת בדיוק, כוכבים, מסתובבים, עולים, יורדים, כוחות משיכה, בנה וזה הסתובב על השולחן. נכנס איזה סטודנט צעיר, שהוא הכיר אותו כאתאיסט, סר אייזיק ניוטון יודע שאותו סטודנט אתאיסט. אז הוא הסתכל, הוא התפעל מהמודל, הוא אמר לו, סר אייזיק, מי בנה את המודל הזה? אז הוא ישב רחון בעבודתו וזה, והוא זרק לו כזה, אמר לו, זה נהיה לבד, לא? הוא מדבר פה באנשים רציניים, לא בכאלה שמספרים בדיחות. אז הוא אמר לו, סר אייזיק, It's impossible. איך ידעת מה הוא אמר, לא? היה לי הרגשה כזאת. נכון, זה בדיוק מה שאמר, it's impossible. אמר לו סר אייזיק בעברית רהוטה, זה impossible. המודל הקטן, impossible. אבל גרמי השמיים באמת זה כן possible, אה? כן possible, הוא אמר לו. זה impossible, וזה כן possible, אה? מה את אומרת? ציפי, מה את אומרת, מותק? זה impossible וזה כן possible. אני לא יודע מה, בוא נעצור פה את הסרטון. בוא נעצור פה את הסרטון. כן, בוא נעצור את הסרטון, תעזור אותי, נו.